הגז מתפוצצים, שריפה ענקית פורצת במקום, הבניין קורס, אנשים לכודים מתחת להריסות. התמונות הנדירות האלה נקלטו במצלמות הערוץ הראשון בחיפה, מתעדות למעשה בפעם הראשונה איך נראית פגיעה ישירה של קטיושה. הכל קורה בתוך פחות מ10 שניות. יש פה צלחת. וואו. Vamos acá. Están cayendo. כן, אני צמוד לזה עכשיו. אני מצלם, אני אדבר איתך יותר מאוחר, אני בסדר. כן. וואי. לחבש! מי יתקשר לחבש? תקדם את הכביש! קדימה! תקדם את הכביש! תנו לאמבולנסים לעבור! אמבולנס, תתקדם! אבי! בוא נרד! אבי! נרד! מה אני אגיד לך? תהיה במרחב מוגן! בוא נרד! בוא נרד, אבי! לאן נרד? זה מקלט! מה אין לך? שנרד למקלט! בוא לפה! מה אתה נועל את הדלת? אבי, בוא נרד! תפתח את הדלת, תפתח אותה, אל תנעל אותה. בוא נרד! עכשיו נרד? תודה! נבין, זה רעיון טוב. אני לא יודע אם זה רעיון טוב. אבי, בוא נרד! אני לא יודע אם זה רעיון טוב, רפי. אבי! עוף מהדלת, למה אתה עומד ליד הדלת? אתה עומד ליד מאחורי הקיר. יש 3 קירות מאחורינו, זו גם מקלחת. סיכוי שתבוא לפה פצצה יהיו אפסי. פשוט מזה אם תבוא, זה יהיה לך מה לספר לילדים. בוא נרד, אבי! הרד. אתה רוצה לרדת למקלט? אבל שנייה, יש מטר, זוז. איפה זה נופל? אבי! בוא נרד, אבי, בוא נרד! תסמוך עליי. מה? תסמוך עליי. לא סתם מפעילים את ההזקה. עכשיו הם נזכרו להפעיל את ההזקה אחרי שנפל כל המטר בו. ייפול עוד, רפי. אבי! בוא לפה, אל תעמוד ליד הדלת, בוא לפה. אבי! רפי, אל תשגע אותי. אבי, בוא נרד! אבי, בוא נרד! בוא נרד! בוא נרד!
זה מפגע חרדה, רפי. בוא נרד, אבי, בבקשה. אבי, אני רוצה... אבי, בוא נרד. אל תעמוד שם. אבי, בוא נרד, אבי.